תפתחו את הדלת! נו! דורון, אתה מסתדר כפרה, דורון? להגיד אותי שנורא. לא, זה נראה אלו. לא מתחמקת מצמצמת. הוא אומר לי, הייתי אמור להיבהל, אבל אם היה את הפלאפון שלך, הייתי מצלם אותך, אתה קוראים מצלם. איזה סתומה. למה את צוחקת? כי את מפגרת, למה את צוחקת חזק? טוב. חמתמית, אלוהים, אתה לא הולכים איתך כבר פה. אה? לא יודעת מה שלך היה, מצומצם, בואלה. לא, רגע, אני עוד איפה עכשיו, אני אתן לך אחר כך חצי. לא. הוא לא נגבל, איזה תומים, אבל הוא לא איפה. זה צהור, ליד השפה. זה באמת, אני אתן לך חצי. דורון, איך אתה מרגיש? אחרי האירוע הזה, זה פסוקים.